ברשות בעל האכסניה, ברשות הרבנים, ברשות תלמידי חכמים, ברשות כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו. עמוס הנביא אומר, אריה שג מי לא ירא. אריה, כמו שאמר הרב לפניי, שדרש לפניי, אריה ראשי תיבות אלול, ראש השנה, יום הכיפורים והושענא רבה. זה היום האחרון, זהו. מה שהתחלנו באלול, היום הלילה הזה הוא נגמר הסיפור. וזה בדיוק 51 יום מאלף אלול עד היום. וזה אנא השם הושיע נא. מתי תושיע אותנו? בנה, ביום ה-51. וזה בשבילך רבנו החידוש הזה. דיברת כאן על החסידות, שהחסידות, לפי החסידות זה עד חנוכה. ושמעתי חידוש נפלא ביותר, איך יודעים שבתורה, איפה רשום לנו שלפי החסידות זה בחנוכה? מה הראיה? יש לנו פרשת וישב. פרשת וישב מספרת לנו שם על יהודה. פרשת וישב זה בדרך כלל יוצא באזור חנוכה. והיא מספרת... מחילה? כל המהלך, בדיוק. אז שם התורה מספרת לנו על המהלך גם עם יהודה. מה קרה עם יהודה, עם ער ועונן ועם תמר, כל מה שהיה שם, מי שירצה יראה את זה בפנים. ואומרים שתמר נכנסה להיריון, ובאו ליהודה ואמרו לו, הנה זנתה תמר כלתך וגם הרתה לזנונים. ותמר, ויקם מ3 חודשים, ותמר זו בת כהן, ובת כהן שזינתה, מה דינה? באש תישרף, בדיוק. ואז הוציאו אבה תישרף. ואז הוא מבין שהיא שולחת לו את הפתיל, את החותם ואת המטה. למי זה שייך? לא אני הרע. אמר זה שלי, צדקה ממני. זה הפשט. יש דרש יותר עמוק. ויקם מ3 חודשים ויאמר לי יהודה, מי זה יהודה? י' כ' ו' כ' שנמצא בשם יהודה וד', שאנחנו נמצאים בדלות, בגאולה. ובא השטן ואומר לו, וגם זנתה תמר כלתך וגם הרתה לזנונים, ויקם מ3 חודשים. מה זה 3 חודשים? תשרי, חשוון, כסלו, 3 חודשים לחנוכה. וגם הרתה לזנונים, תראה מה היא עשתה, כל מה קיבלו עליהם בראש השנה, שכחו, נגמר הסיפור. מה אומר הקדוש ברוך הוא? הוציאה ותישרף. ואז אנחנו באים אליו, לא, רגע, תעצור. מה אנחנו עושים? מראים לו את הפתילות, את החותם ואת המטה. הפתילות זה הפתילות שאנחנו מסתדרים על השמן. חותם, מה זה? השמן שהיה בבית המקדש חותם. והמטה זה האש שאנחנו מדליקים. ריבונו של עולם, מי ציווה אותנו? אתה. אתה רואה כמה שווה להישאר? שכה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? צדקה ממני, תעזוב אותם, זוז הצידה, זוז. אל תקטרג עליהם, לא שומע אותך בכלל. תעוף הצידה. שנבין כמה קודשא בריך הוא אוהב אותנו. הימים הנוראים, אלול, ראש השנה, יום הכיפורים מאחורינו ברוך השם. מה הקדוש ברוך הוא הביא לנו? סוכות. מה זה סוכות? למה סוכות זה אחרי ראש השנה? כמה טעמים. טעם ראשון, סוכה ראשי תיבות, ויאמר השם סלחתי כדבריך. שאחרי כל מה שעשית לא יודעים מה נגזר עלינו. אומר השם סלחתי לכם. דבר שני, גמרא מסכת סנהדרין, גלות מכפרת עוון, צאו לגלות. דבר שלישי, אומר הגאון מווילנה, אתה יודע למה? המשנה במסכת סוכה אומרת, שמה זה סוכה? מה הכוונה של סוכה? יש לנו משנה מסכת סוכה שאומרת שם, שאם יורד גשם בסוכות, למה הדבר דומה? לעבד שרבו מבקש ממנו תמזוג לי כוס מים, והוא הולך מוזג כוס מים לרבו, ומביא את זה לרבו, ורבו שופך עליו קיטון של מים. אותו דבר זה דומה. מה זה למזוג? בשפה שלנו למזוג, יש טעות בהמשך השנים. למזוג זה תמזוג לי בבקשה כוס מים, זה תשפוך לי לתוך הכוס. בגמרא למזוג זה שונה, גמרא מסכת ברכות. היו לוקחים רבע יין ו3/4 מים. למה? היין היה כל כך חזק שאי אפשר לשתות אותו ככה, זה לא בריא לגוף. מי שהיה שותה אותו ככה לא ראוי לברכה, מי שמברך עליו ברכה לבטלה. אז המים ממתקים את היין. אומר קודשא בריך כנסו לסוכה. למה? אנחנו לא יודעים מה נגזר עלינו, כולנו לשנה טובה בעזרת השם, אבל לא יודעים מה נגזר עלינו. מה? כנס לסוכה. רגע, שנייה, מה קורה איתך? הקדוש ברוך הוא מוריד לך את העוונות, מוריד, מקצץ אותם. שב בסוכה. הגמרא במסכת סוכה שואלת, איך מקיימים מצוות סוכה? מצוות סוכה זה לאכול בסוכה, לישון בסוכה ולטייל בסוכה. לטייל בסוכה, אם יש לך סוכה כזאת בן פורת יוסף, אתה יכול לטייל, ללכת, לחזור. אבל יש אנשים שעושים סוכה כשרה לברכה, 70 סנטים על 70 סנטים, זה כשר לברכה. אתה לא יכול לזוז שם, אתה יושב בקושי אוכל, בקושי נכנס איתך עוד בן אדם. איך יטייל שם? אז מה זה לטייל? יש לנו סימן רשמם, שהשולחן ערוך בסימן רשמם מדבר שם על העניין של גבר מחויב לאשתו בכתובה, למה שהתחייב לה. וכתוב שם הטיילים. המשנה ברורה בסעיף קטן ד' אומר, הטיילים אלה שלא עושים כלום. מה הכוונה?
אין לך מה לעשות, תעשה את זה בסוכה. איך בעבר שהייתי ילד, היה לאמא שלי שלט במטבח, אם אין לך מה לעשות, אל תעשה את זה פה, אל תפריע לי, צא מפה. אצל הקדוש ברוך הוא השלט הוא שונה. אם אין לך מה לעשות, תעשה את זה פה, צדיק, שב. אז כשאומרים לך בוא לטייל, זה בוא לא נלך לעשות כלום, זה לטייל. הגמרא במסכת עבודה זרה אומרת שלעתיד לבוא שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו בעזרת השם בקרוב, יבוא הקדוש ברוך הוא ויגיד כל מי שקיים את התורה יבוא לקבל שכר. מי הראשונים שירוצו? כשאני שמעתי את השאלה הזאת ישר עלה אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, אלה שקיימו את התורה, משה רבנו, כל הקדושים. אומרת הגמרא יבוא הגויים לקבל שכר. יגיד להם הקדוש ברוך הוא אתם? מי אתם? סו מכאן, סו. יגידו לו אז מי יקבל שכר? יגיד להם עם ישראל שקיים את התורה. אמרו לו ומי יעיד עליהם? אמר להם אני מעיד עליהם. אמרו לו אתה לא יכול להעיד עליהם, הרי יש הלכות, וההלכה אומרת שאב לא יכול להעיד על בנו, ואתה אמרת לעם ישראל בני בכור ישראל, אתה לא יכול להעיד עליהם. אמר להם טוב לא אני, שמיים וארץ. אמרו לו שמיים וארץ גם לא יכולים להעיד. למה? יש להם נגיעה בדבר. מה הנגיעה? יש פסוק בנביא שאומר אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אז אם אין את התורה אין שמיים וארץ, אז גם להם יש נגיעה. מי יבוא ויעיד עליהם? יאמר הקדוש ברוך הוא אתם תבואו ותעידו עליהם. אמרו לו אנחנו בטח. נמרוד יבוא ויעיד על אברהם שתפס את אברהם וזרק אותו לכבשן האש כדי לא לעבור עד מצוות השם. יבוא היטלר יימח שמו ושם זכרו ויבוא ויעיד שכמה תקיעות שופר היו מתחת לאף של הנאצים, כמה פסח, כמה ליל הסדר, כמה הדלקות נרות חנוכה מתחת לאף של הנאצים, שאם יתפסו אותם יהרגו אותם. יגידו לו טוב תביא לנו מצווה שנקיים אותם. אומרת הגמרא איזה מצווה יביא להם? קלה שבקלים, מצוות סוכה. למה זה קלה שבקלים? כי מעיקר הדין, מעיקר ההלכה מסביב אתה לא חייב את כל הברזלים. תעשה סוכה, תעשה משהו שעומד בפני רוח מצויה, רק שהסכך יהיה מגידול הקרקע. יביא להם סוכה קלה שבקלים, מצוות סוכה. איפה יבנו אותה? אומרת הגמרא יבנו אותה על הגג. למה יבנו אותה על הגג? למה לא תבנו אותה כמו עם ישראל, כמו בני ישראל שבונים אותה על הקרקע? למה? כי גוי לא מוכן שייכנס אליו שום גוי אחר. אני רוצה לעשות לבד, עזוב אותי בשקט. מי שלא מוכן לקבל מצוות הכנסת אורחים אליו הביתה זה סוכה של גוי. ואנחנו עם ישראל אושפזה קדישה באים אלינו, ולא רק אושפזה קדישה, אנשים הכי רחוקים. תראה, זה חג שכולם מזמינים את כולם, כולם באים, זה עם ישראל. והם ילכו והם יבנו את הסוכה. ומה יעשה הקדוש ברוך הוא? יוציא חמה מן הרתיקה, ויהיה להם חם, והם יתחילו להזיע, והם יצאו ויבעטו בסוכה, ויעניש אותם על זה הקדוש ברוך הוא. רגע, נשאלת שאלה. יש הלכה בסימן תרמ"ם סעיף ד' שמצטער פטור מן הסוכה. אתה יושב בסוכה, חם לך, יש סבובים, קשה לך, ההלכה מתירה לך לצאת הביתה. למה אנחנו מותר לנו והם יענשו? מה ההבדל בינינו? מה זה האפליות האלו? כשאנחנו יוצאים מהסוכה אנחנו לב נשבר ונתקע קודשא בריחו. אני מת להישאר בסוכה, רוצה להישאר בסוכה. אם זה המטרה שלך, אתה רוצה שאני אצא, אני יוצא, אבל אני רוצה להישאר. הגוי מה יעשו? יבעטו בסוכה. זה גוי, הוא בועט במצוות, הוא לא מוכן לקיים מצוות סוכה. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, כמה אנחנו צריכים לאהוב אותו, במיוחד בזמנים האלה שאנחנו רואים שהביא לנו מצוות סוכה, מצוות ארבעת המינים. למה יש מצוות ארבעת המינים? מה העניין של הלולב שהוא ארוך? מה? הרב אמר כאן חידוש מעולם החידושים, פגז. אין דברים כאלה, צדיק, אין, באמת, נהניתי מאוד. אמן וכן לאמור. אז ארבעת המינים, מה זה הלולב הזה? למה אני צריך לולב כזה ארוך? לולב ראשי תיבות ותאר ליבנו לעובדך באמת. אבל למה אני צריך אותו כל כך ארוך? לומר לך שאם יש שניים שנכנסים לתוך בית להילחם, זה עם חרב, זה עם חרב, מי שיוצא עם חרב מתוך הבית, זאת אומרת זהו שניצח. ואנחנו מה? עמדנו עם השטן לפני קודשא בריחו והתחלנו מלחמה איתו, ובסופו של דבר מה? אנחנו יצאנו עם ידנו על העליונה. החרב זה הלולב. הרי יש גמרא בבבא קמא, שהגמרא שם אומרת שנידון הלכתי, בא בן אדם וגנב 100 שקל וראו אותו עדים והלכו להעיד בבית דין. מה ההלכה שם אומרת? שמחייבים את אותו אחד בכפל. רצית לגנוב 100, מחייבים ב200. אותו אחד גנב 100 ויצא ואמר רגע, מה אני גונב? אסור לגנוב, הרי יש דיברה שאומרת לא תגנוב. מה קורה עם זה? הולך ומעיד, אני גנבתי, אני רוצה להחזיר. מה הם מחייבים אותו? רק קרן, רק את 100 שקל, לא מחייבים אותו מעבר לזה. מה הדין? אם שניים הגיעו, גם העדים וגם הוא ביחד, העדים העידו עליו והוא הגיע גם ביחד, והם אומרים הוא גנב ואומר אני מודה שגנבתי. מה הדין בזה? יש מחלוקת בין רב לשמואל. שמואל אומר שומעים לעדים והם חייבים אותו כפל.
רב אומר, שומעים לו, והם חייבים אותו רק את הקרן. דוד המלך אומר, וסלחת לעווני כי רבו. מה זה וסלחת לעווני כי רבו? תסלח לעוונות שלי כי זה הרבה? מה זה הדבר הזה? זה כמו שבן אדם יבוא לחבר שלו, תסלח לי שפגעתי בך, אני יודע שהעלבתי אותך ואמרתי עליך ככה וככה והיה מצחיק. תראי לי, ככה מבקשים סליחה וסלחת לעווני כי רבו? אז זה מחלוקת בין רב לשמואל, הלכה נפסקה כדעת רב. ומה קורה לנו בשמיים בראש השנה? בא השטן לקדרג ואנחנו עומדים, חטאתי, עוויתי, פשעתי, ריבונו של עולם, סלח לי. זה בדיוק אותו נידון. ההלכה כדעת מי נפסקה כדעת רב. אומר דוד המלך, וסלחת לעווני, למה? כי רב הוא, ההלכה נפסקה כדעת רב, בגלל זה תסלח לי. אז הלולב זה המעיד שניצחנו את יצר הרע. ערבה מה? שמחברים אותה, ערבה אין בה לא טעם ולא ריח. מה עושים איתה מחר? כשהיא לבד, אין בו תורה ולא מצוות, שהוא לבד, מה קורה איתו? הוא נכבט בקרקע. תהיה מחובר לצדיק, תהיה מחובר לאתרוג. וגם כל החיבור הזה חייב שהם יהיו מחוברים. הבית יוסף מביא בסימן תרנ"א, מביא שמה שבתקופתו, שהוא חייב שיהיה מחוברים, שבתקופתו היה אחד גדול שלא חיבר את האתרוג והזיז את האתרוג קצת הצידה, הוא לא ידע שאסור. ובלילה הוא חלם שבאו אליו עם שם הוויה, שם י' ו' והפריד שם A, את האות A האחרונה הייתה מופרדת, אתה חייב להדביק אותם ביחד, שגם הצדיק הוא זקוק לכולם. בגלל זה בא בכיפור, הרי אנחנו מתירים להתפלל את העבריינים, אנחנו צריכים את כולם, תפילה בציבור, ציבור ראשי תיבות, צדיקים, בינוניים ורשעים, כולם יחד. אין אחד לא נכלל בתוך עם ישראל, גם הרחוק ביותר. מה העניין של האתרוג? למה האתרוג נמשל לצדיק שיש בו גם טעם וגם ריח? כי כשאתה הולך לצדיק אתה יכול להיות שלם. אתרוג ראשי תיבות מה שאנחנו מתפללים שיהיה שלם. א', אמונה שלמה, ת', תשובה שלמה, ר', ג', גאולה שלמה וגאולה שלמה, ר' זה השתבח שמו ברח לי. נמשיך, זה יעלה בעזרת השם. אמונה שלמה, מה זה אמונה שלמה? איך מגיעים לאמונה שלמה? זה כבר לימד אותנו רבי עקיבא. הרב כאן לפניי דיבר על רבי עקיבא, שנבין מי היה רבי עקיבא. רבי עקיבא מלמד אותנו איך לחיות באמונה ואיך חיים באמונה. רבי עקיבא, הגמרא במסכת ברכות מספרת עליו שיצא לדרך ולקח איתו חמור, תרנגול ונר. נר כדי להדליק את הנר, כדי ללמוד תורה, חמור לרכב עליו ותרנגול שהעיר אותו בבוקר לתפילה. והגיע הלילה והוא נכנס שם לאיזה עיירה כדי שיכניסו אותו, רש זה רפואה שלמה, ונכנס שם כדי שיכניסו אותו. אמרו לו לא, אנחנו לא מקבלים כאן אוכרים. אמר להם מה לא מקבלים אוכרים, אני רוצה להתארח כאן, כלום, צא החוצה. וסגרו את הדלת. והוא אמר כל מה שהשם עושה לטובה הוא עושה. שולחן ערוך כתב אותו רבי יוסף קארו, זה לא ספר המלצה, זה ספר הלכה שהם מחויבים לקיים מה שרשום שם. בסימן ר"ל סעיף ה' השולחן ערוך פוסק, וחייב אדם לומר על כל מה שעובר עליו, כל מה שהשם עושה לטובה הוא עושה. זה רבי עקיבא. נכנס לתוך היער, הדליק את הנר והתחיל ללמוד תורה, בא רוח וכיבתה את הנר, אמר כל מה שהוא עושה, כל מה שהשם עושה לטובה הוא עושה. בא אריה וטרף את החמור, כל מה שהשם עושה לטובה הוא עושה. בא חתול וטרף את התרנגול, כל מה שהשם עושה לטובה הוא עושה. באותו לילה נכנסו שודדים לאותה העיר והתחילו להרוג ולבזוז ולקחת בשבי. אמר רבי עקיבא איזה מזל שלא התארחתי באותה העיר, כי אם לא היו הורגים אותי מתי הייתי הולך בשבי. ואם היה נר דלוק היו באים ורואים אותי שם, מה הנר הזה דלוק באמצע היער, או חמור נוער או תרנגול מקרקר, היו תופסים אותי. כל מה שהשם עושה לטובה הוא עושה. שואל הבן איש חי שאלה יפה, הרי לפני כן אתה הדלקת את זה עם משהו, עם אבני צור, עם מצת, הדלקת עם משהו, כשקבע לך הנר, למה לא הדלקת? הוא לא עושה שקלה וטריה עם הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא קיבה, אז הוא קיבה, אני לא שואל שאלות. בלי פלפולים, פשוט. זה רבי עקיבא, זה סיפור ראשון על רבי עקיבא. גמרא מסכת מכות, עוברים ליד קודש הקודשים, רואים שואלים הולכים בו, חכמים בוכים ורבי עקיבא צוחק. שאלו אותם מפני מה אתה צוחק? שאל אותם מפני מה אתם בוכים? אמרו לו כתוב והזר הקרב יומת, ועכשיו שואלים הולכים בו ואתה למה אתה צוחק? אמר להם למה אני צוחק? עד שלא ראיתי את נבואתו של אוריה מתקיימת, לא ראיתי את נבואתו של זכריה מתקיימת. מהי נבואתו של אוריה? עוד ילכו בו שואלים. ומה זו נבואתו של זכריה? עוד ישובו לצחק על זקנים וזקנות. אז שאני רואה שזה קורה, אז לעתיד לבוא גם זה יקרה, בגלל זה אני שמח.
זה סיפור שני על רבי עקיבא. סיפור שלישי על רבי עקיבא, גמרא מסכת סנהדרין. נכנסו לרבי אליעזר הגדול, ורואים את רבי אליעזר הגדול יושב, וכולו מלא בייסורים. ושוב פעם הסיפור חוזר על עצמו. רבי עקיבא צוחק וחכמים בוכים. למה אתה צוחק? למה אתם בוכים? תראה את רבנו הגדול, רבי אליעזר הגדול, ספר תורה שרוי בצער ולא נבכה. ומפני מה אתה צוחק? אמר להם, עד שלא ראיתי את רבי שקיבל איסורים כאן, חשבתי קיבל את עולמו כאן, ועכשיו שראיתי שאינו מחמיץ ופשטנו לוקה, מקובלני שלא קיבל את עולמו כאן. זה סיפור שלישי על רבי עקיבא. סיפור רביעי על רבי עקיבא, גמרא מסכת יבמות. הגמרא במסכת יבמות אומרת 12,000 זוגים תלמידים היו לרבי עקיבא, 24,000 תלמידים, וכולם מתו מפסח ועד עצרת, ויש מדרש שאומר שעד פרוס עצרת, עד ל"ג בעומר. ניקח עד עצרת, עד שבועות, 50 יום. 24,000 חלקי 50, זה יוצא לנו בין 450 ל-500 לוויות, לא עלינו ולא עליכם, כל יום שהוא הולך אליהם. רב אחר, יהיה לו 20 תלמידים בשיעור. שבוע לאחר מכן 10 תלמידים, כי 10 תלמידים הלכו ללמוד במקום אחר. איזה קטנות המוחין, הוא לא רוצה להמשיך ללמד, לא רוצה. עזוב אותי, בוא נעצור את השיעור הזה. לא רבי עקיבא, רבי עקיבא לא נשבר ברוח שלו. הוא שומע שיש 5 תלמידים בדרום והולך מלמד אותם. רבי שמעון, רבי יהודה הנשיא, רבי מאיר וכן הלאה, ועוד 2, שמהם יוצא התורה חוצה. אם רבי עקיבא נשבר שם, אין לנו תורה הלאה. מאיפה הכוח הזה של רבי עקיבא? הגמרא במסכת יבמות בהמשך מספרת לנו, רבן גמליאל נכנס לתוך בית המדרש והתחיל לבכות, ושאלו אותו מפני מה אתה בוכה? אמר להם מפני תלמיד חכם אחד שהלך בים. מי היה אותו תלמיד חכם? אומרת הגמרא, רבי עקיבא. לא עבר זמן רב ורואים את רבי עקיבא בא ויושב איתו ביחד ודן איתו בהלכה. אמר לו, תגיד לי, איך יצאת מהים? אמר לו, כל גל וגל שבא עליי הורדתי את הראש עד שנתליתי על דף של ספינה, עד שראיתי ספינה שם, חתיכת קרש, ונתפסתי עליה וככה יצאתי. רבי עקיבא מלמד אותנו שהעולם הזה הוא ים גדול. לפעמים באים עליך צרות, איך עוברים אותם? תוריד את הראש וזה יעבור, הכל בסדר, זה עניין של זמן. שלמה המלך, חכם באדם, היה לו טבעת שהוא הלך לצורף ואמר לצורף, תרשום לי עליה 3 אותיות, ג' ז' י'. שאלו אותו, מה זה, שם של מלאך קודש? אמר לו, זה לא שם של מלאך קודש, ג' ז' י', ראשי תיבות, גם זה יעבור. אני למעלה, גם זה יעבור. אני למטה, גם זה יעבור. העולם הוא גלגל. אל תתעלל ביום המחר, כי לא תדע מה ילד יום. וגם אם אתה למטה, אל תתייאש, הכל בסדר, יום יבוא ותהיה למעלה. זה שלמה המלך, זה רבי עקיבא. רבי עקיבא מלמד אותנו שהעולם הזה הוא נהר גדול. באמת חידוש שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להוריד לעולם. בראש השנה, מה אנחנו קוראים ביום הראשון? והשם פקד את שרה. מה ההפטרה? על חנה ופנינה. מה העניין של ההפטרה שמה? שישבתי וקראתי את ההפטרה, שמה בזמן המחירות, ישבתי וקראתי את ההפטרה, רשום שמה, ויאמר לה אלקנה, חנה, למה תבכי? ולמה לא תאכלי? ולמה יראה לבבך? הרי אנוכי טוב לך מ10 בנים. מה העניין של אנוכי טוב לך מ10 בנים? 100 בנים, 200 בנים, 3 בנים, מה העניין של 10 בנים? למה התבטא דווקא בצורה הזאת? שאלה שבאמת ישבתי עליה, ובחסד השם הוריד לי. אלקנה מי זה? זה קודשא בריחו. מאיפה לומדים את זה? הרב גלינסקי, מסופר עליו שלא עלינו ולא עליכם, כל משפחתו הלכה בשואה והוא עבר לסיביר. איזה צער הוא עבר שם, כמה עינויים, ובסופו של דבר הצליח להינצל מהשיניים גם של סיביר, ברוך השם. וכשהוא הגיע לארץ ישראל, היה בדעת שלו להישבר, לא רוצה להמשיך להיות בדרך השם, מסכן, כל מה שהוא עבר, אי אפשר לשפוט אותו. ראה אותו אחד מתלמידי חכמים, ולפני שהוא הפך להיות הרב גלינסקי, לקח אותו למרא דאתרא של האשכנזים. מי היה מרא דאתרא באותו זמן? החזון איש. והוא נכנס לחזון איש ואמר לחזון איש, וסיפר לו את כל סיפור חייו. אמר לו החזון איש, בוא אני אספר לך סיפור. היה איזה בן אדם, סיפור אמיתי, בן אדם שעוסק במסחר, כל השנה כולה אסף כסף כדי שיגיע יריד, וכשהיה מגיע יריד הוא היה קונה בדים ומוכר את הבדים האלו, וככה כל השנה היה חי, ומה שיכל לחסוך חסך כדי לעוד שנה ליריד הבא. ובאמת אסף כסף סכום נאה, ואיך שהגיע יומיים לפני היריד נפל למשכב, לא הצליח לקום ללכת ליריד. אמר לאשתו, תלכי את במקומי. היא אומרת לה, אני לא יודעת, אני לא מבינה בזה. הוא אומר לה, מה את רוצה? שלא יהיה לנו מה לאכול? את חייבת ללכת, אני לא יכול ללכת. ואשתו לקחה את הסכום של הכסף, שמה בתיק ויצאה לדרך. איך שהגיעה לשם ראתה הרבה אנשים, קיבלה סחרחורת, נפלה לרצפה והתעלפה, והכסף שהיה בתיק נפל החוצה. עבר שם בן אדם ולקח את הכסף, באים מהירים אותה, שופכים לה מים על הפנים, והצליחו להעיר אותה בסופו של דבר. ואיך שהיא קמה, השתעשתה על עצמה והתחילה להבין מה קורה שם.
הלכה לחנות שבעלה כיוון אותה ואמרה לו אני רוצה מהבד הזה ומהבד הזה ומהבד הזה, והגיע החשבון ואומר לה החשבון ככה וככה, היא באה להוציא את הכסף מהתיק, אין כסף, התחילה ליצור גנבים גנבים, ובאים כולם מתאספים, מה זה הצעקות האלו? ואז עבר שם איזה בן אדם יהודי שומר תורה מצוות, שחור לבן, זקן, מסתכל עליה, אומר תגידו לי למה היהודייה הזאת צועקת? גנבו לה את הכסף. מה היה הסכום של הכסף גברתי? אמרה לו זה היה סגור עם ככה וככה. היא אומרת לו כן, מאיפה אתה יודע? הוא אומר לה הכסף אצלי. היא אומרת לו איזה יופי, תחזיר לי. הוא אומר לה אני לא מחזיר לך. היא אומרת לו מה? אתה גנבתי, מה? איך אתה מתנהג? הוא אומר לה גברתי יש הלכות בשולחן ערוך, והשולחן ערוך פוסק עיר שרובה גויים לא חייבים להחזיר את השבת אבדה, כי ודאי יש ייאוש בעלים. היא אומרת לו תחזיר לי, והתחיל שם ויכוח. למי הולכים? לאמרא דאתרא. מי אמרא דאתרא? רבי אלחנן מקובנה. הלכו לרבי אלחנן מקובנה ואמרו לו כבוד הרב, דין ודברים יש בינינו. והוא שמע והוא אמר לו אותו בן אדם, עזוב אותי עכשיו מפנים שורת הדין, אני צריך את הכסף. אם תביא לי, אם הכסף שייך לי, אז הכסף שלי. אמר לו צדיק אתה מחויב הלכתית להחזיר לה את הכסף. אמר לו מה אתה חולק על שולחן ערוך? אמר לו לא, מה שקנתה אישה קנה בעלה, ובעלה בבית, הוא לא יודע שנאבד הכסף, אז אין כאן ייאוש בעלים, תחזיר לה את הכסף. אמר החזון איש לרב גלינסקי, הקדוש ברוך הוא זה, הזכר הוא זה שמשפיע עלינו. אתה מתייאש מהנשמה שלך, אבל הוא לא מתייאש ממך צדיק. אז אם יתייאש, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש. של קנה מי זה? הקדוש ברוך הוא. למי אומר לחנה? חנה ראשי תיבות, חלה נידה הדלקת הנר, מה שאישה קיבלה לקיים את המצוות משום שהביאה מוות לעולם. אז כל המצוות זה להוריד לעולם, זה מה שמחיה אותנו. ומה רשום שם? הרי אנוכי טוב לך מ10 בנים. מה זה אנוכי טוב לך מ10 בנים? אנוכי, הדיברה הראשונה בתורה מה היא? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. שאר הדיברות אם נסתכל יש בהם ציווי עולב, לא לך אלוקים אחרים על פניי, לא תרצח, ועשה זה כבד את אביך ואת אמך, זכור את יום השבת לקדשו. יש כאן עשה, אנוכי השם אלוקיך, אין כאן לא לאו ולא עשה. אז על מה זה? אומרים המפרשים אנוכי השם אלוקיך, אמונה, רק אמונה. אומר לנו הקדוש ברוך הוא אנוכי השם אלוקיך טוב לך מ10 בנים, מכל 10 הדיברות. אני רוצה אותך דבוק באמונה, אש באמונה, לא רוצה שתזוז ממני ימינה שמאלה. מה שאני עושה לך הכל לטובתך, קבל הכל באהבה. איך כתוב על יוסף? ויהי איש מצליח, ויהי, גמרא מסכת מגילה אין ויהי אלא לשון צער. אתה רוצה להיות איש מצליח, אתה חייב לעבור לפני כן צער. זה האמונה שלמה, זה להיות בצדיק. זה תשובה שלמה, לעשות תשובה מכל הלב. קודשא בריך הוא הביא לנו את הימים האלה, תשובה מאהבה. אתה רואה מה הקדוש ברוך הוא עושה לך? תשובה מאהבה. לפני כן זה היה תשובה מהירה. איך שמעתי פעם אחת בן אדם, שליח ציבור, שדיבר עם איזה מישהו ואמרו לו, התחיל מנחה, הוא אמר לו מחילת צדיק, אני צריך להתפלל. משהו שם היה שונה לי, בדרך כלל אני רוצה להתפלל, כאן אני צריך להתפלל. מה זה אני צריך להתפלל? יום הכיפורים, כשמגיע נעילה וכל התפילות גם, אני צריך להתפלל. למה? כי אני רוצה שתהיה לי שנה טובה, שאני חתם לחיים טובים. אבל כאן, זה אני רוצה להתפלל, זה תשובה מאהבה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה. הרי הגמרא במסכת יומא אומרת, כל העושה תשובה מהירה, זדונות לפחות לשגגות, כדי שנבין. יש לבן אדם מינוס 100,000. מתקשר אליו מנהל הבנק, אומר לו צדיק, בוא נתחיל חשבון חדש, נתחיל מאפס. מה אתה אומר, מוכן או לא מוכן? פרייר מי שיוותר על ההצעה הזאת, ודאי שאני מוכן. אבל יש תשובה מאהבה, זדונות נפחות למצוות, לזכויות. זה מינוס 100,000 מתקשר מנהל הבנק. ממינוס 100,000 אני אתן לך פלוס 100,000. מה אתה אומר, רוצה או לא רוצה? תגיד לי איפה הבנק הזה, גם אני רוצה לעבור אליו. זה מנהל לארג', זה הקדוש ברוך הוא. תעשה תשובה מאהבה, אני רוצה אותך תשובה מאהבה, תשובה שלמה, וזה פשוט לעשות תשובה. רמב"ם בהלכות תשובה אומר, איך עושים תשובה? חרטה, וידוי וקבלה לעתיד. חרטה על מה שעשיתי ולהתכוון שאם אני אגיע לאותה נקודה לא הייתי עושה את העוון הזה. וידוי, חטאתי, אביתי, פשעתי, וקבלה לעתיד, ריבונו של עולם, מהיום אני אהיה יהודי יותר טוב, במיוחד בימים האלה. איך אומר משה רבנו כשרואה את הסנה בוער? אסור ענה, והראה למה הסנה איננו קל. מה זה אסור ענה? אסור ענה, גימטריה 51, זה בדיוק הזמן הזה. והראה למה הסנה איננו בוער. מה קורה לנו אחרי הימים האלו? עברנו את השנה רבה, עברנו את שמיני עצרת, מה קורה לנו? שוכחים, יורדים למטה עוד פעם, חוזרים לסורנו. שואל משה רבנו למה הסנה איננו קל? למה? כי זה לא תשובה כמו שצריך. כבר התרגלנו שעושים תשובה ושוכחים, עושים תשובה ושוכחים. למה הדבר דומה? לבן אדם שיקח דף וישים עליו דבק ויתלה ויוריד ויתלה ויוריד. הפעם הרביעית, החמישית,
הדבק לא יהיה כמו בפעם הראשונה, זה מה שקורה לנו. אז בואו נעשה שהדבק יהיה כמו שצריך, כי הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו בתשובה שלמה כמו שצריך, ושנבין כמה הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו, שנהיה עבדי השם אמיתיים ונעשה תשובה מכל הלב. יש סיפור, מסופר סיפור שקרה בארצות הברית, שהיה איזה בן אדם שקראו לו ג'ורג', והג'ורג' הזה היה עולה מרכבת ונוסע לעבודה והביתה, הוא היה עובד רחוק והיה עושה חופשי על הרכבת, הולך חוזר, והוא הוציא סיפור לעיתונות שבאחד מן הפעמים הוא ראה משהו מוזר. הוא ראה בן אדם עולה לרכבת ויושב מולו, איך שהוא יושב מולו, כל תחנה שעוצרים הבן אדם ההוא מוציא את הראש החוצה, מסתכל ימינה שמאלה ומחזיר את הראש, שוב פעם עוד תחנה מוציא את הראש. אומר לו, תגיד לי צדיק, הכל בסדר איתך? מה קורה? למה אתה מוציא את הראש? כל שנייה, כל תחנה, אם אתה מחפש משהו אני אעזור לך. אמר לו, נעים מאוד, קוראים לי ג'ק, אני בן 20. אני בדרך כלל לא משתף מה שקורה לי, אבל אני אשתף אותך, כדי שתבין למה אני מוציא את הראש, שלא תחשוב שאני לא נורמלי. לפני שנה קרה לנו טלטלה רצינית במשפחה, שהייתי חייב סכום של כסף. והלכתי לבנקים וכל הבנקים סגרו עליי וכולם סגרו עליי. הלכתי להלוות מאנשים ואמרו לי, אתה אין לך מילה, כבר יצא שמך, כמו שאומרים שאתה לוקח ולא מחזיר. לא מוכנים לתת לך. והוא אומר, וראיתי את המשפחה נכנסת לבור גדול ואני חייב סכום של כסף. וקיבלתי מידע על שוד. אבל שמה חונכתי בבית שמה שלא שלך אתה לא נוגע, ולא משנה באיזה מצב אתה. והתלבטתי עם עצמי אם לצאת לשוד הזה או לא. בסוף נכנעתי למה שקורה בבית ויצאתי לשוד. ובאמת החישוב שלי היה 2 דקות אני בחוץ, ובאמת 2 דקות הייתי בחוץ והכסף אצלי. וחזרתי הבית כולי בשמחה, רוקד בתוך הבית, למרות שהכסף לא שלי, למרות שאני יודע שעשיתי משהו רע, אבל אני ארים את המשפחה מהבוץ. אחרי 3-4 שעות באים דופקים בדלת, משטרה עומדת בפתח הדלת. מה שלא ידעתי, שיש מצלמות שמצלמות אותי. אמא שלי פותחת את הדלת ורואה שוטרים, אומרים לה, שלום, איפה ג'ק? היא אומרת, ג'ק, למה? מה הוא עשה? מה? משטרה, גברתי, איפה הבן שלך? מה הוא עשה? איפה הבן שלך? הוא בחדר. ואותו ג'ק מספר לג'ורג' שהם נכנסו פנימה, קיפלו אותו ושמו לו את האזיקים וסגרו אותם חזק על הידיים. ואיך שלקחו אותו, קיפלו אותו, ואמר, זה היה כל כך כואב לי. אבל היה משהו יותר כואב מזה. כשהרמתי את הראש והסתכלתי על אמא, ראיתי את אמא כולה אדומה מבושה ובוכה ומורידה דמעות. והיא שואלת, רגע, למה אתם לוקחים אותו? לא עניתם לי. אמרו לה, גברתי, הבן שלך גנב. וכל השכנות מסתכלות, הבן שלה גנב ומצביעות עליה. כמה כאב לי באותו רגע, רציתי לקבור את עצמי בתוך האדמה. והכניסו אותי לניידת. כשעמדתי במשפט, הבינו שזה היה חיים ומוות, פיקוח נפש. הביאו לי שנה בפנים, רחמו עליי. ובשנה הזאת אני שולח מכתבים לאמא ואמא לא עונה. וכשהיה מישהו מהשכונה שבא לבקר אותי, אמרתי לו, מה עם אמא? היא לא עונה למכתבים שלי. הוא אמר לו, אל תשאל, מאז שעשית מה שעשית, אמא מהבושה לא יוצאת מהבית. ואז הוא מספר לו אותו, ג'ורג', ג'ק הזה, שיום חמישי הוא שלח למכתב אחרון, אמר לה, אמא, זה המכתב האחרון. יום שלישי אני יוצא הביתה, אני משתחרר. אמא, אם את רוצה אותי בבית, לא ענית לי על המכתבים, אבל אם את רוצה אותי בבית, תשימי צעיף צהוב. אם אני אראה צעיף צהוב, אני יודע שאת רוצה שאני אחזור הביתה. אם אין צעיף צהוב בתחנה, אני ממשיך לרכבת, אל הלא נודע. אז בבקשה ממך, אמא, תעני לי על המכתב הזה. ואז אותו ג'ק אומר לג'ורג', זה מה שאני מחפש, אני מחפש צעיף צהוב, אולי הקדימה. אותו ג'ורג' אומר לו, תגיד לי, מתי התחנה מיוחלת? הוא אמר לו, עוד 6 תחנות. ג'ורג' מספר שעכשיו כל תחנה שעוצרים, 2 אנשים מוציאים את הראש החוצה, לא אחד, גם הוא מחפש צעיף צהוב. ואז מגיעים לתחנה מיוחלת, עד שמה לא היה צעיף צהוב. ואז לפני שהם מוציאים בתחנה מיוחלת, הם מסתכלים אחד על השני, ומוציאים את הראש החוצה לראות אם יש צעיף צהוב. ואין צעיף צהוב, לא היה צעיף צהוב בתחנה. היו אלפי צעיפים צהובים בתחנה. אמא צועקת לו, תחזור, ודאי שתחזור, לא משנה מה עשית, אתה הבן שלי בסופו של דבר. זה מה שאומר לנו הקדוש ברוך הוא. אם אמא גויה, על אחת כמה וכמה קודשא בריחו, מוציא לנו כל יום את השמש צהובה, עושה מעשה בראשית מחדש. למה? כי היום אני מאמין בך שתחזור. היום אני רוצה אותך עבד השם, היום אני רוצה אותך יהודי יותר טוב מאתמול. כמה אנחנו צריכים תשובה שלמה, רפואה שלמה. מה זה רפואה שלמה? יש לנו רמ"ח מצוות עשה ושסה לא תעשה, ובגברים יש לנו רמ"ח איברים ושסה גדים. כל מצווה שאדם עושה הוא מתקן את האיבר שלו, כל עבירה שאדם עושה הוא מקלקל את האיבר שבו, של אותה עבירה. צדיקים גדולים היו יודעים בדיוק על מה לעשות תשובה. כואב לו הבטן, הוא יודע למה, כואבת לו עין, הוא יודע למה, הוא עושה תשובה. מסופר על הגאון מווילנה שבאחד מן הפעמים הוא לא ידע למה כואב לו, ואמרו לו, טוב, תזמין רופא. והגיע הרופא, והרופא נתן לו מרשם, כך,
הוא תפס את המרשם וזרק לפח. אמרו לו, עד שהזמנת רופא, לא תיקח את הכדורים שהוא הביא לך. הוא אמר, לא, הייתי בהתלבטות, באותו מקום שכואב לי, על מה העבירה הזאת, על זה או על זה, ולא ידעתי על מה לעשות תשובה. כשהגיע הרופא ואמר לי מה כואב לך, ידעתי בדיוק על מה העבירה, אני יודע על מה לעשות תשובה. וזה עבר לו. זה רפואה שלמה וגאולה שלמה. איך זוכים לגאולה שלמה? איך זוכים שיבוא משיח צדקנו? גמרא מסכת יומא אומרת, בית מקדש ראשון חרב על 3 עבירות חמורות שהיו בו: גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. הקדוש ברוך הוא על זה מחל ובנה לנו את בית המקדש השני אחרי 70 שנה. בית מקדש שני על מה חרב? הרי תורה היה בו ולא היה את כל העבירות החמורות האלו. על מה חרב? על שנאת חינם. אומרת הגמרא במסכת גיטין, על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. מה זה על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים? מה הסיפור שם? אני מאמין שכולכם מכירים אותו, אבל נספר את הסיפור כדי שנבין מה קרה שם. היה גביר אחד שהיה אוהב את קמצא, ואת בר קמצא הוא לא אהב. המהרש"ם מביא שבר קמצא זה הבן של קמצא, ואמר לרץ שלו, לך תזמין את קמצא. והלך הרץ והזמין את בר קמצא, ובר קמצא הגיע לשם וישב והתחיל לאכול בסעודה. הוא אמר, כנראה הגביר רוצה לעשות איתי שלום. ואיך שהגביר עובר בין האנשים, מסתכלים ואומרים, רגע, מה הולך פה? אני רואה את בר קמצא, אומר לו, הלו, אדוני, קום, צא, מקומך לא איתנו. אמר לו, בבקשה ממך, אל תבייש אותי, קיבלתי הזמנה. הוא טעה, הייתי צריך להזמין את קמצא, תצא מפה. הוא אמר לו, אני אשלם לך על הסעודה שלי, אני לא צריך ממך כסף, תצא. אני אשלם לך על חצי מהסעודה, אל תבזה אותי. תצא, אני לא רוצה אותך, על כל הסעודה, אל תבזה אותי. קרא לשומרים והשומרים זרקו אותו החוצה. אותו בר קמצא הסתכל ואמר, אם חכמי ישראל ראו את זה ולא מחו, כנראה שנוח להם בזה. הלך למלך ששלט על ישראל באותו זמן ואמרו לו, היהודים מורדים בך, מה הוכחה? אם תביא עגל כדי להקריב אותו, שא להקריב אותו, הם לא יקריבו אותו. והביא לו שא משולש, שזה המובחר שבמובחר. ואומרת הגמרא שם שעשה לו מום בעין, ויש מאן דאמר מום בשפתיים. למה בעין בשפתיים? תכף ניכנס לזה בעזרת השם בלי נדר. לקח ואמר להם, תקריבו את זה, והם ראו שלפי היהודים לא מקריבים את זה, ולא רצו להרוג אותו, שלא תצא הלכה שמי שמטיל מום בקודשים הורגים אותו, ולא רצו להקריב, שלא יגידו הנה מותר להקריב. מה קרה? חזר למלך ואמר למלך, הנה הם מורדים בך, והלך והחריב. כל הסיפור הזה, לא ראינו את קמצא. מה רוצים מקמצא? בגלל בר קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. מה רוצים מקמצא? מה רוצים מקמצא? אומרים המפרשים, אתה יודע למה קמצא אשם? כי קמצא לא הגיע לאירוע. ולמה קמצא לא הגיע לאירוע? כי הוא לא קיבל הזמנה. ולא קיבלת הזמנה, תגיע לאירוע, זה החבר הכי טוב שלך. מה אתה מסתכל על כבוד? כי אם קמצא היה באירוע, מסתמה שהוא לא עושה ככה לבן שלו, ולא אני חייב ירושלים, על קמצא וקמצא חרבה ירושלים. וממשיכה שם הגמרא ואומרת, על מה היה גושפנקה? על מה היה החותם שחרבה ירושלים? היה אחד שהיה סנדלר, והיה לו עוזר סנדלר, והסנדלר הזה, העוזר סנדלר, ראה אותו, מסתכל עליו, ראה אותו עם פנים נפולות, אמר לו, תגיד לי, אדוני היקר, למה הפנים שלך נפולות? אמר לו, אני צריך סכום של כסף. אמר לו, מה הבעיה? אני אתן לך את הסכום, תגיד לי מה הסכום, אני אתן לך, תחזיר לי, עוד שנה נעשה חוזה, עוד שנה, תחזיר לי אותו. אמר לו, אין בעיה, איזה עובד טוב אתה, תודה רבה לך. נתן לו נשיקה על המצח, עשו זיכרון דברים, לקח ממנו את הכסף, הגיע הביתה, אמר את זה לאשתו. כשהגיע זמן הפירעון, אמר לו, תראה, לא הספקתי להביא לך, אני אביא לך בהמשך היום. אמר לו, לא צריך, תשלח את אשתך אליי, אתה אחרי העבודה, תשלח את אשתך אליי, היא תביא לי את הכסף. אותו אחד הלך, ובאמת שלח את אשתו. עובר יום, יומיים, 3 ימים, אשתו לא חוזרת הביתה. הולך לשם, דופק בדלת, אומר לו, תגיד לי, איפה אשתי? ראית אותה? אמר לו, אשתך? לא, למה? מה קרה? אומר לו, מאז שהביאה לך את הכסף, מאז ששלחתי אותה עם הכסף, היא לא חזרה הביתה. אמר לו, כן, שהביאה לי את הכסף, ראיתי אותה הולכת כאן עם כמה נערים ועושה איתם את העבירה. לפי ההלכה, היא אסורה על בעלה ועל בועלה, שחרר אותה, גרש אותה. אמר לו, איך אני גרש אותה? אין לי את הכסף של הכתובה. אמר לו, מה בעיה? אני אתן לך את הכסף של הכתובה. אמר לו, אבל איך אני אתן את הגט? אמר לו, אני השליח שלך. ונתן לו באמת את הכסף ואמר לו, טוב, עוד שנה תחזיר לי גם את הכסף הזה. ועשו באמת זיכרון דברים, עוד שנה, ככה חתמו, ואותו אחד הלך הביתה, הסנדלר הזה. עברה השנה, ובא העובד הזה, העובד שלו בא, דופק לו בדלת, אומר לו, תגיד לי, אדוני היקר, מה קורה עם הכסף שלי? אמר לו, מה, אין לי את הכסף לתת לך. ראה אותו כולו שחור, אמר לו, תגיד לי, למה אתה כולך שחור? אומר לו, עד שהייתה את האישה, היה עם מי לעבור את הצער. הרי התורה, הגמרא במסכת יבמות אומרת,
כל השרוי בלי אישה, שרוי בלי חומה, בלי תורה, בלי שמחה. עוד היה עם מי לעבור את הצער, עכשיו אני עובר את הצער לבד. אמר לו, טוב, אדוני היקר, אין לך את הכסף, יש תורה מפורשת, הלכה, אין לך כסף, בוא תהיה העבד שלי, תימחר במקום. אמר לו, בסדר, אין בעיה, בוא, אתה היית העבד שלי, עכשיו אני העבד שלך, בוא נלך. הגיעו באמת לבית שלו, אמר לו, תתחיל לעשות, תתחיל לעבוד, תתחיל לצבוע כאן, לעשות ככה. אמר לו, עוד מעט אשתי תגיע, וכשאני אשרוק לך, תצא עם 2 כוסות יין, תביא לי כוס יין לי, כוס יין לאשתי. אמר לו, בסדר, אין בעיה, מה שתגיד, אדוני היקר. ובאמת, אחרי שעה הוא שורק לו, והוא יוצא עם 2 כוסות יין. והוא איך שהוא מתקרב, הוא עם הראש למטה, כולו מושפל. הוא מביא כוס יין לו וכוס יין לאשתו. ואיך שהאישה לקחה, הוא הסתכל על היד ואומר, רגע, אני מכיר את היד הזאת. וכשהוא הרים את הראש, הוא ראה את אשתו לשעבר, זו שהוא גירש אותה, עומדת איתו. העוזר שלו חמד בה ולקח לו אותה מתחת לאף שלו. באותו רגע נפלה דמעה לתוך כוס היין. באותו רגע אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא גם הזיל דמעה. אמר, אם אתם מתנהגים ככה אחד לשני, אני לא רוצה לגור איתכם, לא רוצה לדור איתכם. שם הגיעה הגושפנקה של החורבן, שנבין מה זה שנאת חינם. הרי יש הלכות, המשנה ברורה. הרב ישראל מאיר הכהן מרדי נסע בקדישה, כתב את המשנה ברורה, כתב את החפץ חיים, בחפץ חיים הוא יותר מוכר, במשנה ברורה שם זה הספר הכי נמכר שלו, המשנה ברורה. במשנה ברורה בסימן תקפ"א סעיף ב' הוא מביא שם, הרמה מביא שיש נוהגים לתקוע בצד ימין, את השופר בצד ימין. למה? אומר המשנה ברורה במקום, כי יש פסוק שכתוב, ויעמוד השטן לימינו לשטנו, השטן עומד בצד ימין. הביאור הלכה מביא במקום שלמדו את זה כמו במלחמה של גדעון. מה היה במלחמה של גדעון? שמצד ימין היה את השופרות ובצד שמאל את הלפידים. אז למדו את זה מהמלחמה של גדעון, והוא מביא את זה בהלכה בשם רבי שמחה הכהן. מי שמבין בשרשרת הדורות יודע שהחפץ חיים היה לו כלל, הוא לא מבין פוסקים בני דורו. מה הסיבה? שהוא לא יבוא ידפוק לו בדלת, למה חלקת עליי, הנה והתחיל ויכוח, או שהוא לא יבוא אליו פוסק אחר ויגיד לו למה הבאת אותו ואותי לא הבאת. מי שמבין בהלכות, רבי שמחה הכהן זה בן דורו. ושהלכו לרב שך עם השאלה הזאת, איך זה יכול להיות? זה בן דורו. איך הוא הביא אותו? אמר להם הרב שך, שאלה יפה שאלתם. בואו אני אספר לכם איך הוא הביא אותו. בתקופתו של החפץ חיים, רצו להכניס לימודי ליבה לתוך הישיבות. ואמרת דאתרא היה רבי שמחה הכהן, והוא הזמין את כל הרבנים הגדולים שיבואו להתייעצות מה עושים. לחפץ חיים הוא לא קרא. לא שהחפץ חיים לא גדול, החפץ חיים קודש קודשים, אבל הוא התפלל על עצמו לא לקבל גדולה, ונענו לו מהשמיים, זה הוכחה. הביאו לו את מה שהוא ביקש, הוא לא קיבל גדולה. וכשהוא שמע על זה, הוא בא דפק בדלת, וכשפתח לו רבי שמחה הכהן אמר לו, כן, מה אתה צריך כאן? לא הוזמנת. הוא אומר לו, אחותי עוברת ניתוח לב פתוח. אמר לו, תשאיר את השם של אחותך ואת השם של האמא ונתפלל עליה. אמר לו, לא, אחותי זו התורה, שאומר שלמה המלך, אמור לחוכמה אחותי את, והיא עוברת ניתוח לב פתוח, באתי לראות מה קורה איתה. אמר לו, אם ככה, תשב איתנו. החפץ חיים נפגע ממנו, אבל החפץ חיים מלמד אותנו שאם נפגעת מיהודי, מה אתה עושה? הביא אותו בהלכה, מוחל לו על זה, מביא אותו בהלכה. עכשיו שאלה שעלתה לי, למה אתה מביא אותו דווקא בהלכות שופר? למה דווקא שם במלחמה של גדעון? תביא אותו בסימן תר"ו, בהלכות איך לפייס את חברו. אתה לא רוצה להביא אותו שם, תביא אותו בהלכות השכמת הבוקר בהתחלה. למה דווקא בהלכות תקיעת שופר? למה דווקא על גדעון? והקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים הוריד לי, למה דווקא בגדעון? יש לנו גמרא במסכת שבת שנכנסו דרדקה לדרוש על האלף בית, והלכו לרבי יהושע בן לוי ואמרו לו, נכנסו ילדים קטנים לדרוש על האלף בית, שאפילו בתקופתו של יהושע בן נון לא שמעו דרשות כאלה. ומה הדרשות שלהם? א' בינה, ג' ד' גומל דלים, ה' ו' שמו של הקדוש ברוך הוא, זן זה זן, חונן, מטיב בעולם הזה, י' יורש, כ' כתרים, ל' לעולם הבא וכן הלאה, מאמר פתוח, מאמר סתום וכן הלאה. ג' ד' מה זה? גומל דלים. גדעון איך חושמים? ג' ד' עוון. הוא מלמד אותנו שהוא גומל דלים גם למי שעושה איתו עוון. זה החפץ חיים, זה מלמד אותנו שגם מי שעשה איתך עוון גומל דלים. ומה יקרה? ברגע שאתה תגמול דלים, מה קורה איתך? מסתם השנאה שלך תהיה פחות. ולפידים בצד שמאל, שאתה רואה את החבר שלך ובא לך לאכול אותו, האש תראה, תנמיך אותה, תנמיך. ומה יקרה בסופו של דבר? שופרות בצד ימין, נשמע שופרו של משיח. הרי מה קרה שם עם העניין של בעין, בשפתיים? למה זה קרה? יש לנו מגילת איכה, ולא מזמן קראנו אותה, ונקווה שזו הפעם האחרונה שקראנו אותה. מגילת איכה, מי שיראה, הפרק הראשון זה לפי א' ב', כל פסוק א' ב' ג' ד' על הסדר.
בית ג' ד' יש שם שינוי, והפרק החמישי מעורבב. מה קורה בבית ג' ד'? הפה היא לפני העין. למה הפה היא לפני העין? מה הסיבה? מה קרה שם? למה שיניתם? חכמים לא יודעים שהעין בא לפני פה? הגמרא במסכת סנהדרין אומרת שעל מה חרבה ירושלים? קדם לפני כן משהו. מה? חטא המרגלים. המרגלים באו והתחילו לדבר סרה על הארץ, התחילו להוציא לשון הרע, לעז על הארץ, ארץ אוכלת יושביה. למה? מה קרה שם? אומר המדרש, כשהם נכנסו, הם ראו שמתחילים לקחת קברים, הרבה קברים. למה? כי לא היו קוברים את המתים, היו שמים אותם בצד עד שהיה נפטר אחד גדול, רב גדול, ומוציאים. מי נפטר באותו זמן? אומר המדרש איוב, ולקחו אותו עם איוב. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? כדי שלא ישימו לב למרגלים. אז הם לא ידעו, ארץ אוכלת יושביה. באו והתחילו לדבר לפני שהם ביררו מה הם ראו בעין. הם הקדימו פי לעין. הקדמת פי לעין, הבאת חורבן. מה התפקיד שלנו? לעצור, אל תדבר. קודם כל תבדוק מה אתה רואה. ראית? תבדוק, ואז תדבר. ומה קורה? יש לנו הלכות בשולחן ערוך. אם בן אדם בא לספר תורה ורואה עוד חסרה, מותר לברך על ספר תורה כזה? ודאי שלא, ספר תורה פסול. ואם עוד תתחלפה בעוד, מה קורה? גם ספר תורה פסול, אסור לברך על זה. מה התפקיד שלנו? להקדים עין לפי, לא לדבר לפני מה שביררת, מה שראית. אל תברר. ומה יקרה? אנחנו פוסלים מגילתך. פוסלים אותו, הרי הקדמנו עין לפי, פוסלים מגילתך. רגע, ההלכה למשה מסיני 5 מגילות. יביא לנו הקדוש ברוך הוא מגילת בית מקדש. שנבין מה זה. השולחן ערוך מביא לנו בשתי מקומות, בסימן נ"ו סעיף ה' בהלכות קדיש, ובסימן קכ"ג סעיף א', הלכה דומה בהלכות תפילת עמידה, שרשום שמה שצריך לפסוע 3 פסיעות אחורה, עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו. מה העניין של 3 פסיעות אחורה? שואלים המפרשים, על פי הגמרא במסכת יומא. מה העניין ב3 פסיעות אחורה? למה? לומר לך שבשביל לעשות שלום, אל תתבייש להוריד את הראש ולעשות 3 פסיעות אחורה. זה לא בושה, צדיק. וזה עוד חידוש שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להוריד לעולם. מי שיראה תפילת עמידה, יראה ברוך אתה השם, מגן אברהם, ברוך אתה השם מחיי המתים. שם יש ניקוד שונה, רק אמץ, רק פתח, רק חולם, רק שורוק, ניקוד שונה. מה העניין הזה? לפי הקבלה, זה לפי הספירות. גבורה, תפארת וכל וכן הספירות, 7 ספירות, לפי הספירות. אשריך. עוד, מי זה עוד? אהרון הכהן, נכון? הרב דיבר על אהרון הכהן, מידת עוד. מה הניקוד של עוד? 3 נקודות. אתה מתחיל מלמעלה 3 נקודות, ומה קורה לך? יוצא לך קובוץ. הברכה הראשונה שאנחנו מוצאים את זה בתפילת עמידה, איפה זה? ברוך אתה השם, מקבץ נדחי עמו ישראל. שתלך 3 צעדים אחורה, הקדוש ברוך הוא יקבץ אותנו. ברכה שנייה, איפה זה? ברוך אתה השם, בונה ירושלים. מסתר, האם תהיה תאוות חינם? הקדוש ברוך הוא יבנה את ירושלים. ולמה פעמיים? כי אתה שומע הרבה אנשים, הוא פגע בי פעם אחת, פעם שנייה, אני לא מוריד את הראש. אומרת לך הברכות, אנחנו רואים, גם שם תוריד את הראש. אתה יודע למה? ברכה שלישית, איפה זה? ברוך אתה השם, הטוב שמך ולך נאה להודות. מי זה הטוב שמך ולך נאה להודות? למי הברכה הזאת? לקודשא בריחו. יש מצבים שאדם חוצה, בא מידת הדין לפגוע בו, אומר הקדוש ברוך הוא, לא, תעצור. אני עושה 3 פציעות בשבילו אחורה. אז יש לנו ילקוט שומעוני, מהו ברכו, מה פתחו, מהו חנון, פתח חנון, ללמוד ממידותיו. אם הוא הולך אחורה, על אחת כמה וכמה שאנחנו צריכים ללכת אחורה. זה העניין של 3. ולמה אנחנו נקרא אימם סגולה? עוד חידוש שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להוריד בחסד השם. למה אנחנו נקרא אימם סגולה? סגול איך מנקדים? בצורה כזאת. אומרים המפרשים, לא משנה איך צובב את זה, זה תמיד יישאר סגול. ולמה? לומר לך שתדבר, שיש לך, אתה עם יהודי, ואתה מדבר איתו בגובה העיניים, מה קורה? קודשא בריך הוא איתכם למעלה, איתכם ביחד, עם סגולה. וזה לוקח אותנו לסיפור של רבי נפתלי מרופשיץ. כשהוא היה ילד בן 4, בא המלמד ללמד אותו, ואמר לו בוא תקרא, והוא אומר לו, ויאמר י' י' אל משה לאמור. אומר לו המלמד, מה זה י' י'? אמר לו, ככה רשום לי בחומש. אמר לו, לא, י' י' זה שם השם. אמר לו, בסדר, אין בעיה. ויאמר השם אל משה לאמור השם. אמר לו, תגיד לי, איפה אתה רואה השם? אמר לו, מחילה, לימדת אותי שי' וי' זה השם. הנה י' וי'. אמר לו, לא, י' ליד י' זה שם השם. י' מעל י' זה סוף פסוק. מביא רבי נפתלי מרופשיץ, שיהודי יושב עם יהודי בגובה העיניים, זה שם השם. שיהודי יושב ומרגיש מעל יהודי, צדיק, זה סוף פסוק, השם לא איתך, הוא עזב אותך לבד.
שנבין מה זה אהבת חינם, כמה אנחנו צריכים להתחזק בזה. בזכות אהבת חינם נזכה לראות עין בעין את בית המקדש ולשמוע שופרו של משיח בקרוב ממש, ולעשות רצונו כרצונו כל הימים, ושניכתב וניכתב, ושיהיה פתקה טובה לנו ולכל עם ישראל בעזרת השם, ושנה של גאולה. ברוכים תהיו.